אלף נשיקות לך אהובתי, אלף נשיקה ונשיקה. היי לכולם כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להירשם ולהיות מעודכנים כל שבוע בסרטון חדש. היום אנחנו הולכים ללמוד להכין מתכון פשוט וקל. קלטתי שאתם אוהבים את הקטע. היום אנחנו הולכים להכין נשיקות מרנג, אבל לא סתם נשיקות, נשיקות בעיצוב אננס ובעיצוב אבטיח. אז אם בא לכם לדעת איך להכין פשוט, תמשיכו לצפות בסרטון. בקערת המיקסר נקציב 3 חלבונים עם קורת מלח. כשמתחיל להיווצר קצף, נוסיף בהדרגה כוס סוכר ונמשיך בהקצפה כרבע שעה עד לקבלת קצף דחוס. נחלק את המרנג לשתי קערות ונצבע לצהוב בצבע מאכל ג'ל. את הקערה השנייה צבעתי לירוק. נעביר לסקיות זילוף, אחד עם צנטר כוכב גדול ואחד כוכב קטן. נזלף כמו שמזלפים קרמבו. נלחץ, נעצור, נעלה מעט ושוב לחיצה. זה ממש ממש פשוט. עם הצבע הירוק ניצור את עלי האננס. הכנתי תערובת נוספת בצבעים שונים וזילפתי אבטיח באותו האופן בדיוק. נעביר לתנור 110 מעלות כשעתיים. וכשהנשיקות מתקררות נצייר את גרעיני האבטיח בעזרת טוש אכיל. ותדה! נשיקות מתוקות ויפהפיות. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם. אם נגיע הפעם ל-1000 לייקים, אני עושה לכם עוד סרטון כזה עם עיצוב שונה של נשיקות. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.